חבר'ה, הסרטון הזה מוקדש לכל מי שלא מאמין שיש לנו משרדים. תקשיבו, באמת, קראתי עכשיו את האשכול שלכם בפריסרב. אני לא יודע, לא צחקתי ככה לפחות שנה. טוב, אז ככה. למה אני לא הראיתי לכם את שאר העובדים, את המזכירה והכל? ולמה צילמתי את זה דווקא בהפסקה? בגלל שזה גם של עסקים אחרים שלי, והאנשים האלה לא רוצים שיצלמו אותם לילדים קטנים באינטרנט. קודם כל, כמו שראיתם, זה החדר שלי. מי שמצלם עכשיו זה יוגב. הנה חיים עובד, הוא לא רוצה שתראו אותו מקרוב כי הוא חתיך מדי. שלא תחטפו לנו אותו אחרי זה. עוד פעם, זה חדר העמדות. הנה בואו רגע, הם חושבים שאנחנו עובדים עליהם ושסתם נכנסנו למחשב והכל. בוא תראה להם רגע את הסקייפ שלך יוגב, שיראו שאנחנו לא זה. הנה הסקייפ שיוגב עובד פה. זהר לו להראות להם את זה שלא יראו את הסיסמה. קיצר חברים יקרים, חלס לאכול את הלב. זה שדיברתי מגיל, אתם יודעים טוב מאוד למה אני מדבר מגיל. כי כל ילד בן 14 פותח היום חברת שרתים, ומה קורה? הוא נסגר אחרי שבוע, ההורים שלו אחרי זה מפחדים לקנות לילדים דברים באינטרנט. חלס לעבוד על אנשים, אנחנו אולי אני מדבר מגיל, אבל לפחות אני לא עובד על אנשים. אולי לפעמים יש לנו לגים, קורה, אין מה לעשות, יש בעיות בחווה. אני לא אלוהים ואני לא יכול לעשות אברה קדברה והכל מצוין. אני אראה לכם היום את שאר המשרד. עוד פעם, אני מצלם את זה בהפסקה רק בגלל דבר אחד, כי יש לי עובדים בחברות אחרות שהם לא רוצים שאני אצלם אותם. אז ככה, זה הדלפק של המזכירה. ודרך אגב, לפני זה לא אמרתי לכם את הרחוב, כי אני לא צריך שילדים קטנים יבואו לבקר אותי פה. גם ככה אם אני אגיד לכם אף אחד לא יבוא לפה. אתם רוצים להמשיך לא להאמין, לכו תשברו את הראש. פעם אחרונה אני מראה את הסרטון הזה למי שלא מאמין. יש לכם את הטלפון שלי, אם מישהו כל כך רוצה להגיע, תתקשרו, אני מבטיח שאני אתן לו את הכתובת שהוא יגיע בכיף. כאן פעם שעברה עבדו המתכנתים. כמו שאתם רואים על הלוח, רשומים דברים שלא קשורים לגיימסרף בכלל. תראה להם את הלוח הזה שלא יקשרו שזה מתכנתים של גיימסרף. עוד פעם, זה החדר ועידות. ואף אחד לא מביא לי גישה ואורנג' בחוץ, הם פשוט יושבים באותו בניין איתנו. ועוד פעם, אין פה שרתים. זה הארון תקשורת, יש כולה שרת אחד שאנחנו שמנו אותו בתוך מארז של מחשב, כי הוא מחבר את כל התקשורת והוא גם פיירוול חיצוני, שזה זה. אוקיי? אז ככה חברים, חלס לשבור את הראש, חלס לקנות וחלס לנסות להרוס למישהו את הפרנסה, כי אני לא, כאילו אין לי בעיות עם אף אחד מכם. פשוט, אם אתם פותחים שרתים, אז חלס לעבוד על אנשים, חלס לסגור את החברה באמצע, ואחרי זה ההורים מפחדים פשוט לקנות לילדים שלהם דברים באינטרנט. תהיו אמיתיים, טוב? ביי.